כן. אני קודם כל, באמת, אני לא יודעת אם יש לי שאלה, כמו שאני רוצה לומר, שזה מאוד מרגש אותי. כל כך מרגש, כל באמת הזכות הענקית הזאת, איזה מתנה זאת לילדים. נכון. אני באמת לא יודעת אם יש לי שאלה, כמו שאני רוצה לומר לך, באמת ישר כוח. וזה, אני עוקבת אחריך ואני כל כך מתרגשת, איזה עוצמות, איזה עוצמה, איזה ענווה, איזה צניעות, באמת לעשות את מה שאתה עושה, זה ממש בחסדי שמיים, באמת, אני חזקת כאילו, אין לי מה להגיד כמו שלהגיד לך באמת תודה רבה, וישמור עליכם אלוהים.